מה את מדמיינת שהוא היה, אילו היה כאן איתנו? אני בתחייל אני אקון קעד כביר, في مكان مهم. انا متاهل عצמי שאיתו היום הייתה אשת אקדמיה. היו איזה כמה חברות טובות שלו שאמרו שגיורא בית החיה נהפך למדריך חבורות רחוב. كان يحكي لي يوم معنا بدي بس اخذ التوجيه وانجح وادرس عشانك انت. اليوم لانه موجود. איך זה היה יכול להיות בפוליטיקה או מדען או או הוא היה איש רוח, הוא לא היה איש מלחמה. לא, הוא עייש לחד הלא, כן. רח תקון היי אחר סנה אלו בלמדרסה. את חושבת שהוא מת לחינם? אין לי ספק שהיא מתה לשב, כי אפשר היה לפתור את הסכסוך הזה הרבה קודם. מתה מן אג'ל קדיית שעב, מן אג'ל חוריית, מן אג'ל אסתכלל. מלחמת יום כיפור הייתה יכולה להימנע עם... אם היו עושים את השלום לא אחריה, אלא לפניה. סואלים כאן סעב שווי. בס אקיד, מה פי אישה בדניה בוסיר בדון סבב? אני חושבת שאפשר היה למנוע את המוות הזה. לא. מעט מן אג'ל... חורית, חוריתנו. איזה תמונה שלו? את רואה בראש כשאת חושבת עליו, שכל הזמן הוא היה מחייך, העיניים תמיד חייכו. אני עדי לבית מלאן כל הסבור למחמוד. חתה מחמוד בסתר תימן, מאי. עומרה מה ברוך מן גלבי ולא מן רסי ולא מן עיני. אני רואה אותנו בחדר. אני רואה אותנו בחוץ, מתקנים אופניים. אני רואה אותנו יושבים על המיטה שלי בחדר, מדברים. מרחלים על אמא ואבא. אני למה ברגע בזה בפקר פי. בשוף חייתו מן למן ולד לחד ממד כאנו שריט וידאו בימשו עדם עיוני. יש אינסידנטים כאלה במשך היום שאתה חושב. אבל בשום פנים ואופן לא מה היא הייתה אומרת או מה היא הייתה עושה. כי זה משגע אותי שאנשים אומרים הוא היה רוצה. הל תאמיני אנו הונק יחל להדה סורע יומן מה? האם אתה מאמין שהסכסוך הזה אי פעם ייגמר? כן, לא די. בלי אמונה אי אפשר לחיות. בלי שק. לעבוד מן אינו. זה אי סירה בלעלם. לעבוד מן אינו יוסל לחל. סואל, סואל ת'מן. אני מאמינה באמונה שלמה. אם ישבו וידברו, זה ייגמר. אפשר לך קונפיס חל. אנשים מכניסים לעצמם לראש שהסכסוך הישראלי-פלסטיני זה סכסוך שלא ייגמר אף פעם. אין מצב כזה. ייגמר. ברור שאני מאמינה. אני בטוחה שהוא ייגמר. אני לא יודעת מתי. אני לא יודעת איזה עוד מחירים נשלם. הוא ייגמר. הוא חייב להיגמר. אקיד, אני באמן בהל אישי. וזה מנתלע על תאריך דואל טניה, מתל אלמניה, מתל דואל אפריקיה. עדש כאן פיה סרעת ונזעת. מנתהת הלא. לא יודע מה להגיד. אינשאללה בקרוב.